היום היה לי הכבוד להיות מספר שעות עם דודי מלכה. דודי מלכה עשה איתי משא ומתן יחסית קצר, ולבסוף מכרתי לו את הסנטה-פה, הרכב שלי, שנאלצתי למכור אותו בגלל הקפאת רישיון שעשו לי במכון הרפואי של משרד הבטיחות בדרכים, כתוצאה מהתנהגות נלוזה של ילדיי שעשו עליי אפוטרופוס רכוש, ואני בימים אלה נאבק בהחלטת בית המשפט. דודי מלכה הוא אדם נעים הליכות. בהתחלה הוא רצה שאני אגיע אליו כדי לבצע את העסקה, והסברתי לו שאין לי רישיון, אז הוא הגיע אליי לפתח תקווה מראשון. ודודי מלכה בהחלט ראוי לציון ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10. דודי מלכה דאג להביא לי אספרסו עד שתגיע המונית שתיקח אותי הביתה על חשבונו, והוא שילם 130 שקל, והוא שילם גם את האגרה כמקובל בין רוכש למוכר בדואר. דודי מלכה היה סבלני, ולמרות שזה יום ראשון הוא ביצע את העברת הכסף לחשבוני, ורק לאחר מכן ביצענו את העברת הבעלות. אני מאוד ממליץ על דודי מלכה, שמסתבר שהוא גם עובד עם סוכנויות יבואני רכב בקשר לטריידין. יש לו מלאי היום של 100 מכוניות. דודי מלכה, בן אדם כלבבי. אז דודי, אתה שותף בחברת AR, קיבלתם ציון ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10.